איתמר אוהב חיות. איתמר אוהב את כל החיות שיש. הוא אוהב כלבים, חתולים, שבלולים, תוקים, אוגרים, פילים, ג'ירפות, קנגורו וירבועים. איתמר אוהב את כל החיות שיש. איתמר אוהב גם חיות שאין, כמו חד קרן או דינוזאור. כך משונה. מעל המיטה של איתמר תלויה תמונה עם ציור של אריות. הוא מסתכל בה בכל לילה בלי שום פחד. אם איתמר יפגוש למשל
נמר ליד המקולת של אבודי, הוא לא יברח, לא אכפת לו. ואם פעם במקרה ידפוק אצלו בדלת דרקון היום, איתמר בלי פחד יגיד לו ככה: ג'ים עליה, ג'ים. והדרקון מיד יברח. כזה גיבור הוא.